צופנת אפילו התעוררה לרגל האירוע. לא, מאז האירוסין אני מחכה לדברים שלו באופן פרופס. מה יש לו להגיד הפעם? שירונת. למה הוא אמר? אירוסין? אגב, יש לנו היום את באמת, אני זוכר ידעת באירוסים, הם לא סיפרתם על הפציצות של הגנטית, על הבטח שהיה. מה שאתה אומר ביקוש לצורי ג'וניור, את יכולה לדעת? אני סופר עד 5, ואז נשארים דקות בהפסקה. אתם לא רוצים להגיע? אחרי זה לשלוף. הם לא בעדה של ללכת הביתה, אף פעם. הם גם ארוחת בוקר. נוהגים לעם ישראל להסביר את פשר השם, אבל לפני להסביר את פשר השם, לפני כשבועיים עשינו פה... שאנחנו יודעים כבר. לפני כשבועיים עשינו פה קידוש לקהילה. מסתבר שהחדר הזה מסוגל להכיל יותר אנשים. טוב, אני אמרתי, אבל הרב ציון דיבר גם, הוא אמר דבר מאוד יפה. הוא אמר שמתי עושים שמחה על הולדת ילד? הרי בדרך כלל על הולדת בן זה נורא פשוט, 8 ימים, יש ברית, אין סיבוכים, עושים אירוע. אבל בת, זה שלה, כן. ואצלכם לא נהגו, צריכה להיות מתעלמים מזה. להשקיע כל כך מאוד בשביל בת. למה לא? הגיע סיבוב. אפילו להגיד הוא עשה. משפחתון בפתח תקווה. לידי הוא הציע ויסקי קצת. לא רק משפחת חדות וזמנת חדות. אמא, אבא, קוראים את המשפחה. בכל אופן, הרב ציון הסביר דבר יפה. הוא אמר, שומעים אחד לוין, הרב ציון הסביר דבר יפה, הוא אמר שמי שאוהב את החיים רוצה שהם יתרחקו. מי שאוהב את לפעמים שומעים אמירה מאנשים שאומרים לא רוצה להביא עוד ילדים לעולם הדפוק הזה, אבל מי שאוהב את העולם ומי שאוהב את החיים, אז הוא רוצה שיהיה עוד אנשים בעולם, עוד חיים בעולם, להרבות חיים בעולם, והוא שמח בדבר הזה והוא מפאר את הדבר הזה. וכשנולד תינוק אז עושים עניין גדול. תוך כדי ההתארגנויות אנחנו לפעמים מוצאים את זה ושואלים למה אנחנו עושים? וואו, למה עשינו את זה? ואז, לא, ואנחנו מצאים את עצמנו, עולים לעצמנו כדי לשמוח, כדי לציין את הדבר הגדול הזה, את התינוקת המקסימה שנולדה. יש פה תוספת חיים בעולם, המשפחה מתרחבת, הלב מתרחב, האומה מתרחבת, עם ישראל גדל. התקציב של מי? של ההורים? האומה מתברכת בעוד נשמה חשובה שירדה לעולם, וזה שמחה. אין שמחה אלא בבשר ויין. זה נושא לשמחה. השם צופנת, מה שמעניין הוא... יש פה אישור שום? רגע, אני מכירים את המשמעות. לא סיפרנו. יעלה ליער של הקה. הם לא יודעים. יש לי אחות צופית ואחות צופנת. אז לעלה ליער רכה, שצופנת זה צופית ואוסנת. זה זה המשמעות שלה. יש לי חשנה לספר לי את זה לחול. יש לימוד נהדרת. לא חשבנו שיש את משמעות. יש משהו אחד שהלב... אין סיכוי שזה מה שתגיד. הלב כבר קיבל את... זה הפשט, מה הגרס עכשיו? הפשט הוא שהלב קיבל את החוש הפוליטיקאי. הוא יודע למי להתחנף. הוא יודע להתחנף. הוא לא קיבל את זה מאמא. הוא למד למי להתחנף. בכל אופן, הרבה פעמים בחיים, קודם כל את השם צופנת זה דבר מעניין שאני ראיתי את השם, מאוד אהבתי. אמרתי לה, אין סיכוי שזה יעבור את מבחן שירה לשמות, יש בזה סטייל מסוים. ושירה גם מאוד אהבה בזה. ושנינו הרגשנו שצופנת, אצל כל ילד היה לנו איזו נקודה שהעירה לנו. אצל הליל הרגשנו שמחה גדולה, היה הריון בסיכון למי שזוכר. ותמה את נושא התום, ונועם עם הנעימות, וצורי עם הצור, עם העוצמה שצריך. ואצל צופנת הרגשנו, מאוד העיר לנו ככה, אומרים שכשהורים קוראים לילד בשמו,
אז יש להם ניצוץ של רוח הקודש בשם. ושנינו הרגשנו שהרבה פעמים בחיים ישנם דברים צפונים, דברים שאתה לא מבין למה הם קורים, תהליכים שמתרחשים מעליך שאתה לא שולט בהם, ולפעמים אתה מרגיש קצת שאתה מאבד שליטה. יש לנו רצון, לבן אדם יש רצון, כמו שהגדיר את זה פעם איזה רב, שכל החיים שלו יהיו מסודרים במכולת. זאת אומרת, אני שולט בחיים שלי, אני יודע כל דבר איפה הוא מונח, אני יודע יש לי תוכניות מסודרות, ורק שאף אחד לא יפריע לתוכניות המסודרות שלי. ואז בא הקדוש ברוך הוא, עושה לך קצת בלגון בחיים, קצת משנה דברים, כל התוכניות קצת משתנות, ולאדם זה גורם להרבה פחד. אנחנו ברוך השם יש לנו את האמונה, שהיא מרגיעה אותנו, כי אנחנו מאמינים שבסופו של דבר כל השינויים והתהליכים והחששות והמשברים הם מולידים בסוף דברים טובים. אבל החוכמה היא שגם כשהדברים עדיין צפונים, גם כשהדברים עדיין נסתרים ממך, ואתה לא יודע למה התינוקת החליטה להיוולד דווקא בשבוע 42 פלוס 4 דקות על הקסקס. בגלל לאמא. ואתה לא מבין למה יש דברים שמצליחים, דברים שלא מצליחים בחיים. אבל יש לך את האמונה שהכל צפון אצל הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יש את התוכנית שלו ואת המטרה שלו. אפילו היום קיבלנו לזה תזכורת. השבוע השקענו, אמרנו, מביאים את לוי ככה, נביא בשר ככה משובח. קניתי, כן, למרות החצי קניתי ככה בהשקעה 4 קילו פרגיות משובחות. שמתי אותם על המנגל, התכוננתי ככה, קיבלנו אותם עוד בלילה, כמיטב המסורת. בלילה ככה, אני עוד שיקור, ככה עדיין מטבלים. וככה שמנו את כל הפרגיות, נכנסו כולם למנגל. כיסיתי, הלכתי לדקה לעזור לאשתי, עוד בכלל אני לא מבינה. איך שאני חוזר למנגל, אני רואה, לא אש, כמו צמיג בוער, אתה מכיר את העשן השחור הזה, הסמיך? כל המנגל בלהבות. אני מרים את הזה, כדור של שחור יוצא, אני לא יודע מה לעשות, ואיפה להתחיל. כל המנגל בוער, אבל אש מטורפת. מהר סגרתי את הבלון, היינו צריכים לשפוך מים כדי לכבות, זה הרמה. לשפוך מים שכבות המנגל. קודם כל הקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא דאג לנו, באותה שנייה אחרי שזה קרה, נכנסו לפה 4 בני נוער, טינג'רים, שהם תמיד הם רעבים. אמרנו להם, הם אכלו את זה. לא אש, אמרנו להם, זה פחם. לא, אל תדע, זה מגיע, הם אוכלים כחלים, זורקים את הפחם, וואלה טעים, עם מים, פחם. אמרנו בכיף, יצאנו כאילו הדברים של הנוער. העמסנו להם הכל, 4 קילו פרגיות. עכשיו תבינו, אני לא יודע אם שמתי לב, אבל אין אוכל היום, כפי שהמרוקאיות יודעות. פרגיות זה היה... פרגיות זה המנה העיקרית. וככה לא ידענו, ואין שחיטה. בשמיים, סבא חיים הגיע, שלחנו אותו לרמי לוי, קנה לנו פרגיות, אבל מה שאכלתם זה לא סבא חיים. בסוף התברר שלא היה סיפור של מנגל שרוף. יש פה תימני שיודע... הבאת במסורת התימני. בכל אופן, אתה לא מבין למה דברים קורים. עכשיו כל אחד שלח... כל אחד ייתן את הפרשנות שלו. ואז תשאלו לא היה שתייה, ונשפע, מה יעשה? לאוסי, אני לא מעלת פה את הכסף, אני לא אמרתי מילה. טוב מאוד, זה הספיק לנו. בכל אופן, כל אחד ייתן את הפרשנות שלו לסיבת הדבר. אבל אנחנו מאמינים שהכל לטובה. גם כשאנחנו לא מבינים, גם כשאנחנו לא יודעים, בין אם זה בחיים האישיים שלנו, בין אם זה בחיים הלאומיים שלנו, אנחנו מאמינים שהתהליכים שקורים לנו כפרט, שקורים לנו כאומה, כדור, לא, משפחת לוי. בסדר. אנחנו מאמינים שהתהליכים שקורים לנו כפרט וכאומה הם הכל לטובתנו, וגם מה שצפון מאיתנו אנחנו מאמינים שיהיה לטובה. אנחנו מתפללים ומאחלים לכולם שנזכה להיות מה שנקרא צפון ברך. גם כשזה עדיין צפון, ואנחנו עדיין לא יודעים איזה טוב יצא מזה, עדיין כבר אז לברך על הדברים ולהגיד תודה. אז תודה רבה לכולכם על זה שהשקעתם וטרחתם לשטחים במסירות נפש גדולה. שיניתם את הלו"ז. עדיין נשמה, אתה לא גר בשטחים, אתה גר בעיר, מסבסקת, הדרך שלך מתקדם לפה זה הייבווי, 2 נציגים לכל כיוון. אפילו רמי לוי יש לו את זה.
זה כבר הפך את זה לאי רשמי. אז תודה רבה לכולם. יש לנו קצת תוכנית רומנטית, אבל נראה לי בינתיים מעסיקים את עצמם יופי. אז תמשיכו לאכול להתכוון.